שלום לכולם, ערב טוב למי שמצטרף מישראל ומי שכאן בחוף המזרחי בארצות הברית, אז צהריים טובים. ברוכים הבאים לשידור החי בנושא יום ההורים. יום ההורים לכאורה נושא פשוט, מה כבר ניתן להגיד עליו? אבל כמה פעמים עצרנו לחשוב מה המשמעות של יום ההורים? כמורים זה יום עמוס ומתיש, כהורים, לעתים אנחנו מרגישים את אותה תחושה במיוחד, מי שחווה את תחושת ההמתנה מחוץ לכיתה, שיושבים וממתינים לתור שלכאורה קבענו ממכנה את הכיתה. אבל תמיד יהיה איזה עיכוב, איזה מורה או מורה שהחליט להעריך את הדברים שלו. והנה הלחץ עולה, אנחנו מתחילים להתעצבן, מבזבזים לנו את הזמן, וכשאנחנו סוף סוף נכנסים, אנחנו גם צריכים לפרוק את התסכול אצל המורה, וגם זה מבזבז לנו זמן. אז או שאנחנו לא רגועים, ובעיקר אנחנו לא מאפשרים לעצמנו להיות נוכחים בפגישה עצמה. וזה עוד לפני שבכלל התחלנו לשמוע כיצד הילד שלנו מתפקד, על כלל ההיבטים החברתיים, הרגשיים, הלימודיים שלו בבית הספר. אז נשאלת השאלה, האם זה חייב להיות המצב הזה, או האם קיימים מודלים שונים לקיום יום הורים? אז ראשית, תודה לכל מי שהתחבר לשידור וצופה בסרטון, ובהזדמנות הזאת אני מזמין אתכם להפיץ, להזמין גם חברים שלכם לדף שלי בנושא חינוך, היסטוריה, טיולים ועוד, אבל הפעם אנחנו נדבר על יום ההורים. אז אחרי שסיימנו את חגי וחופשות תשרי, הגענו לחודש נובמבר, שהוא בין החודשים העמוסים במערכת החינוך. מי שמורה, אני לא צריך לספר לו. ומי שמנהל וצריך לנהל את כל האופרציה הזאת, ואת כל הגרף והסגנים, גם מודעים לזה. צריכים לכתוב חוות דעת על תלמידים, מקיימים מבחנים ובחנים שצריכים לבדוק, כדי שיהיו ציונים לקראת השליש הראשון, או הרבעון, תלוי בכל בית ספר, מתי הוא מקיים את יום ההורים. אז לפני כשלושה שבועות נערך אצלנו יום ההורים בבית הספר, וזה אחרת ממה שהייתי רגיל אליו בישראל, ועל כן בחרתי לעלות לשידור ולשתף אתכם דרך הסרטון הזה ויחד ללמוד ממנו. וזה במיוחד לאור העובדה שבית הספר התיכון שבו אני מלמד, גן אקדמי, נחשב לאחד הבתי ספר הטובים ביותר באזור בוסטון הגדולה, בחוף המזרחי, ואני גאה להיות שייך לקהילה, לתרבות ולצוות החינוכי המדהים שממנו אני לומד הרבה ומתפתח בצורה אישית. אז מי שהצטרף עתה, אז ברוכים הבאים לשידור בנושא יום הורים. מה מטרתו של יום ההורים? חשבנו לעצמנו פעם מה היתרונות, מה החסרונות, בשביל מי הוא נועד? בשביל המורה? בשביל ההורה שבא לשמוע על הילד שלו? בשביל הקשר בין בית הספר וההורים? אז אנחנו נעמוד על הדברים. חשוב לי לציין שאין דברים נכונים או לא נכונים במה שאני הולך להציג. אין דרך אחת לקיום יום הורים. וכמו כל דבר בחיים, יש להתאים את זה, במיוחד בבית ספר, אם זה לתרבות של היישוב, לתרבות שהקהילה שבית הספר שייך אליה. אני יכול להגיד לכם שמקריאה של מחקרים חינוכיים בנושא ניתן למצוא הרבה מודלים שונים. אז גם מתוך מחקרים וגם מתוך ההתנסות האישית שלי ושל רבים מאיתנו, ניתן לומר בהחלט שסוגיית יום ההורים היא סוגיה שראויה לבחינה, למחשבה, לשם יצירת חינוך טוב יותר. הרי מי מאיתנו, בין אם הוא הורה, מורה, וכמובן התלמידים עצמם לא רוצה חינוך טוב יותר. אז יום ההורים בבית הספר שלנו החל עוד שבועיים קודם ליום הורים, והוא התחיל על ידי תדריך לכלל הצוות החינוכי לגבי מבנה ומטרת יום ההורים. חשוב לי לציין שכמורה חדש הרגשתי טוב שגם ראש המחלקה העברית, אפרת המקסימה, גם המנטורית שלי מישל המקצועית, וגם המורה שחונכת ומלווה את כלל המורים החדשים בבית ספר א', עברו איתנו על כל הפרטים ווידאו שאנחנו מוכנים. אז אני הרגשתי מוכן, הרגשתי תמיכה מלאה, וזה כבר השלב ראשון וחשוב בדרך להצלחה של יום הורים. ואם יש תמיכה, אפשר לצאת לדרך. אז יום ההורים היה בנוי מיומיים. ביום רביעי, יום הלימודים הסתיים בשעה 2,
שבדרך כלל הוא מסתיים בשעה 5, והוא החל משעה 3 עד 8 בערב. ביום שלמחרת, יום חמישי, לא התקיימו לימודים, יום ההורים החל בשעה 8 בבוקר, והסתיים בשעה 5 אחר צהריים. אני מניח שחלקכם עכשיו יקפצו ויגידו, רגע. לא, זה בטח הוא מדבר על תיכון. נכון, זה תיכון, אבל חשוב לציין שגם בבתי ספר, הרבה מבתי ספר יסודיים ברחבי ארצות הברית, מקיימים ימי הורים בבוקר, וזהו יום שבתון לתלמידים, בשל העובדה שלחלק ההורים מעדיפים לבוא ולפגוש את ההורים בבוקר, חלקם עובדים בערב, חלקם עובדים במשמרות, ועל כן הם יכולים למצוא את הזמן שנוח להם, בין אם זה בערב או בבוקר, לפגוש את המורים, ולכן חלק מבתי הספר משחררים את התלמידים או מוקדם מבית הספר, גם נותנים יום למחרת יום שבתון. ובהמשך נעמוד על היתרונות או החסרונות של הדבר הזה. בבית הספר שלנו כל מפגש עם ההורים בנוי מ10 דקות של מפגש. לדוגמה, משעה 3 עד 3:10, 3:10 עד 3:20, כמורים, 1 לשעה וחצי, 1 לשעתיים, אנחנו יכולים לחסום את המודע שבה ההורים קובעים איתנו את הפגישות ולקחת הפסקה. וגם לארוחת ערב ביום הראשון או לארוחת הצהריים ביום השני, ניתן לחסום 3 עמודות, קרי חצי שעה, לטובת התרעננות, אוכל ועוד דברים, ושבית ספר מספק לצוות, שזה דבר מדהים בפני עצמו. אז גם ההורים קיבלו במקביל, מהבדיל מההכנות שלנו, גם ההורים קיבלו במקביל מכתב מבית הספר, שמסביר על אופן יום ההורים ומטרתו. ההורים התבקשו גם הם דרך המחשב להירשם לפגישות עם המורים. כל הורה יכול היה לבחור עם איזה מורה ובאיזו שעה הוא רוצה להיפגש. המיוחד ביום ההורים הזה שאין פגישה עם מה שאנחנו מכנים בישראל, מחנכת הכיתה. ומדוע? כי מחנכת הכיתה לרוב נמצאת בקשר ישיר ושוטף עם ההורים מתחילת השנה. ועובדה נוספת שהיא מקסימום רואה את התלמיד 3 עד 4 שעות מכלל 33 או עד 40 שעות השבועיות שהתלמיד לומד. אז לא יהיה יותר נכון שאנחנו נרצה לדעת כיצד הילד שלנו מתפקד מבחינה חברתית, רגשית, לימודית, לא רק אצל מחנכת הכיתה, אלא גם אצל המורים המקצועיים, ובטח בדרך בלתי אמצעית. אני יכול להגיד על עצמי שאני זוכר שכמורה מקצועי בחטיבה ובתיכון, מאוד רציתי שההורים יגיעו אליי, אבל בגלל שהיה תור ארוך לכיתת החינוך שלי, מרבית ההורים ויתרו ולא פגשו אותי, גם בנושאים חשובים כמו הכנה לבגרות בתיכון. כמנהל, אני זוכר שגם הורים לא הלכו כולם למורות המקצועיות, שישבו וחיכו שההורים יגיעו, וגם אם הם הגיעו, הם לא היו הרוב של ההורים. ובשביל מורה מקצועי שמקדיש את עצמו ועובד קשה לטובת הצלחת התלמידים, הדבר יכול להיות מתסכל ומאכזב. אז נכון, יש הבדל בין תיכון יסודי, במיוחד בהיקף, לבין תיכון, בהיקף של כמות המורים, אבל בהחלט ניתן לעשות התאמה עם מודלים שונים לקיום יום הורים אחר, מגוון, ובעיקר כזה שמותאם לצורכי בית הספר, ההורים והתלמידים. אז ההכנה המוקדמת של הרישום ליום ההורים פותרת גם דבר נוסף, וזה לוח הזמנים. כל הקהילה, גם ההורים, גם המורים, מכבדים את לוחות הזמנים. 10 דקות פגישה זה 10 דקות פגישה. כללי המשחק ידועים לכולם וכולם מכבדים אותם. יש שיחשבו ש10 דקות זה מעט זמן, אבל תאמינו לי, לא כך הדבר. ב10 דקות אתה יכול להספיק לשוחח על מגוון נושאים, וההורים יכולים לשאול אותך שאלות, יש מספיק זמן ליצירת שיח איכותי ומעמיק. וגם, אם הגענו ל2 דקות האחרונות של השיחה, תמיד אפשר לומר להורים שאם יש דברים שלא הספקנו לשוחח להם, והם היו מעוניינים להרחיב עליהם, אפשר לתאם פגישה נוספת או לקבוע שיחה טלפונית. אבל בהחלט זה נותן מסגרת לזמנים, מסגרת מכבדת. אז עד כאן תיארתי מה שאנחנו רואים כבר, שיש אחריות משותפת למפגש שהוא כל כך חשוב בין המשפחה לבין בית הספר.
אחריות מצד בית הספר להכנה מקצועית של יום ההורים. בית הספר ארגן את המפגש בצורה מופתית ומכבדת, משולחנות של המורים עם מפות שנפרסו אחד ליד השני, עם מספרים עליהם, דרך פינת קפה ומאפה להורים שהייתה בכניסה לבית הספר, וזה תודות לאנשי המנהלה, לסטאפ המקסימים שעובדים קשה והכינו את כל הלוגיסטיקה של היום הזה, דרך מכתב להורים, ועד ההכנה המקצועית של המורים עצמם, שהגיעו חלקם עם תוצרים של התלמידים, להראות להורים, ציונים שהיו פרוסים על השולחן לצד פרויקטים חברתיים. ומהצד השני, המשפחה הייתה אחראית לקבוע את הזמן, להגיע בזמן לשולחן של המורה, לרשום את הדברים העיקריים, ומכבדת את המעמד ואת המאמץ של המורה. באופן אישי אני שמח לומר רוב ההורים, אם לא כולם, הודו לי ולשאר המורים על המאמץ וההשקעה, וזה היה מחמם מאוד את הלב לשמוע את זה. אז סיימנו את שלב ההכנות, והנה אנחנו סוף סוף ביום ההורים, בשעה 3 התחלנו בדיוק את יום ההורים. אני לא אסתיר כי התרגשתי מאוד, במיוחד לאור העובדה, שזאת הייתה הפעם הראשונה שלי במפגש עם כלל ההורים, אחד על אחד, ועוד בשפה האנגלית, שנה ראשונה שאני מלמד כאן בבית ספר התיכון בארצות הברית. אז אחרי המפגש עם ההורה הראשון, ואחר כך השני, אחרי שההתרגשות קצת נעלמה, אז גם הגמגומים נעלמו, משהו נפתח, ועם חיבוק חם מההורים ומהפרגון, המשכתי ליומיים מדהימים, ואיך הבדיחה, ומעין האנגלית שלי, זה לשידור הבא. אבל רגע, אני מזכיר פה כל פעם את ההורים שמילאו את הטופס, ההורים שקיבלו את המכתב, את ההורים שבאו וישבו מולי, אבל איפה התלמידים? התלמידים לא משתתפים ביום ההורים? ובכן, עובדה מעניינת, היא שהתלמידים לא נמצאו ביום ההורים, אלא רק ההורים. נכון, זה שונה מישראל, וזו סוגיה ששווה לעמוד עליה. מתוך מחקרים וקריאה בנושא, אפשר למצוא מספר מודלים ופורמטים כיצד יום ההורים יכול להתקיים בבתי ספר שונים, ורק בכל הסוגיות אפשר להרחיב. אני ארחיב על המודל, האם התלמידים צריכים להיות או לא צריכים. אז יש 3 מודלים שונים בנושא הזה. מודל ראשון זה מודל שנקרא התלמיד מוביל את הפגישה, Student-led Conference. הוא מוביל את הפגישה של יום ההורים. חלק מבתי הספר מקיימים את יום ההורים בכיתה אחת, וחלק מקונספט של open house, מבית פתוח, שבית הספר פתוח, הילד מסתובב עם ההורה בחדרי הלימוד השונים, מסביר על הציונים שלו בכל חדר רלוונטי למקצוע הלימוד, מראה את העבודות שלו, מראה את ההתקדמות, את נקודת החוזק, משתף בקשיים, אבל הילד מוביל את הפגישה. מה היתרונות במודל הזה? היתרון הראשון זה לתת לילד להרגיש שייך ומחויב לתהליך הלמידה השלם. הילד עושה רפלקציה בתהליך ההכנה המוקדם עם המורה בכיתה, וככה הוא גם מגלה אחריות גדולה יותר ללמידה. הילד יכול לבחור איזה תוצרים הוא מציג, או איזה תוצרים של העבודה שלו, ותוך כדי המפגש הוא מסביר על זה, וככה הוא מרגיש יותר מחויב, הוא מרגיש יותר שייכות למקצוע וללמידה. מצד שני, יש גם חסרונות. ההורה שלא יכול להגיע או מבטל את הפגישה, יכול לגרום למפח נפש ואכזבה מאוד גדולה אצל הילד. ההורים לשמוע את המורה של התלמיד, ולקבל מידע קצת יותר מדויק. הרי יש להם את הילד בבית, ובתוך הנחה שהוא גם משתף אותם, הם היו רוצים לשמוע מהמורה איך התלמיד מתקדם. ואז מה שקורה בפועל, לאלה שעובדים במודל הזה, שבסופו של דבר המורים מוצאים את עצמם, קובעים גם פגישה נוספת עם המורה, וזה יוצר עומס. אז זה המודל הראשון שאפשר להרחיב אותו, אני מתמצת. המודל השני, המורה מוביל את הפגישה עם ההורים בנוכחות התלמיד. זה מודל שלרוב אנחנו מכירים אותו בישראל, נכון, ואני מכיר, וגם אנחנו השתמשנו בו, ויש הרבה בתי ספר שקצת משלבים בין המודל הראשון למודל השני, שהתלמיד עושה הכנה, כותב את נקודות החוזק שלו, ומשתף על תפקודי הלומד שלו, אך בעיקר צריך להגיד שהדיבור בסופו של דבר, מהרגע שההורים נכנסים לחדר,
הדיבור הוא בעיקר של המורה. המורה הוא זה שמתווך, המורה הוא זה שמסביר להורים ולתלמיד שנמצא, מה הנקודות חוזק שהוא מכיר אצל התלמיד ומה התלמיד צריך לשפר. והמודל השלישי, זה המודל שכרגע הסברתי עליו, שעל פיו אנחנו עשינו את יום ההורים, שהמורה מוביל את הפגישה בנוכחות ההורים ללא נוכחות התלמיד, והמטרה המרכזית של המפגש הזה, זה מטרה של לחזק את הקשר שבין המשפחה לבין המורה, דבר שלפעמים בבתי ספר מאוד חסר, שההורים לא מכירים את המורים המקצועיים, ובדרך כלל מתי הם ייפגשו או מתי הם יכירו את המורים המקצועיים, אם יש איזה טענות, אם יש איזה בעיה שעלולה או בעיה שנוצרה, ואז בעצם ההורים מתקשרים או קובעים פגישה עם המורה המקצועי. אז במודל השלישי, הפלטפורמה הזה זה חיזוק הקשר בין המשפחה להורה, לא עם מחנכת הכיתה, אלא עם כלל המורים המקצועיים. איזה מודל יותר טוב, מה עלינו לאמץ? על מנת לענות על השאלה המרכזית הזאת, צריך לחזור לשאלה הבסיסית. מה מטרת יום ההורים? אם נברר לעצמנו את השאלה, מה מטרת יום ההורים, יהיה לנו קל ליצור את המודל ואת המסגרת של האם התלמידים צריכים לבוא עם ההורים או לא, או להוביל, אבל זו סוגיה גדולה, ובכל מקרה, הסרטון הזה הוא קצר, אבל אם תרצו שאני ארחיב, אתם מוזמנים לרשום בתגובות, שאלות, מה מעניין אתכם בהקשר של המודל הזה, ואני אמשיך. אני יכול להגיד לכם שבשבילי היומיים של יום ההורים היו מלמדים מאוד, וכמו שאמרתי, זכיתי להיות חלק מבית ספר שמתנהל בצורה מקצועית ופדגוגית ברמה גבוהה מאוד, וזה, אני חושב, היופי של המורה זה לא רק ללמד, אלא ללמוד, להתפתח ולגדול, זה תפקידנו כמורים, כמחנכים, בין אם אתה מנהל, בין אם אתה מורה, או איש צוות חינוכי. כשחשבתי איזה עוד סוגיות ואיזה שאלות פתוחות שאני יכול להעלות, אז יש עוד הרבה שאלות וסוגיות למחשבה בנושא יום ההורים, כי זו סוגיה, כמו שאמרתי, סוגיה גדולה. אז אני אמנה כמה מהם. אז דבר ראשון, מה מטרת יום ההורים? זה סוגיה בפני עצמה, האם המטרה שלנו לחזק את הקשר בין המשפחה להורים, האם המטרה שלנו לעשות עצירה עד כאן, ולתווך את הציונים להורים, מה הילד עשה וכיצד הוא התקדם, האם המטרה היא להעצים את הילד במפגש הזה, כמו שאמרנו על אחד הרבה המודלים. קיימות מטרות שונות ליום ההורים, כל בית ספר צריך לעשות התאמה, ורק על הסוגיה הזאת אפשר להרחיב הרבה מאוד. 2, סוגיה שלכאורה פשוטה, מה השם שראוי למפגש שכזה? אולי השם יום הורים הוא לא השם המתאים למפגש. זו סוגיה מעניינת. אולי ניתן לרשום לזה יום מפגש לצמיחה והתקדמות של התלמיד, אולי יום קשר בין משפחה לבין בית הספר. צריך לחשוב, כי בהחלט שם נותן לזה משמעות, ושם שנותן לזה משמעות גם מגדיר את המטרות ואת המסגרת. אז מעניין אותי לשמוע מה אתם חושבים. אז אתם מוזמנים להציע עוד שמות, אחרי שאם יש לכם עוד רעיונות, מחשבות, תשתפו את זה בתגובות, זה יהיה נחמד לשמוע איזה הצעות יש לשם, או שלהשאיר את זה יום הורים עם כל המשמעויות. נקודה שלישית למחשבה, זה כמו שדיברנו כאן על ההשתתפות תלמידים, כן או לא. האם שיחה פתוחה עם ההורים ללא נוכחות של התלמיד, כדי שהוא לא יצטרך להיות מובך, או לבחור צעד בין המורה שאולי הוא אוהב, לבין ההורים שאולי הוא לא מסכים איתם באיזו סוגיה, או מצד שני התלמיד צריך להשתתף, כי הוא המרכז, הוא הנושא. אז באמת זו סוגיה בפני עצמה שאפשר לדבר ולהרחיב עליה, ובהקשר הזה גם מה בהשתתפות התלמידים גורם לאחריות ההורית להיות גדולה יותר. סוגיה רביעית, על מה שמים דגש בשיחה? מצד אחד יש את הנטייה לדבר על ציונים, כי
גם ההורים, אנחנו מאוד רוצים שהילד יצליח ושהציונים שלו יהיו גבוהים, אז האם אנחנו מתמקדים בזה, או שאם אנחנו מתמקדים באסטרטגיות ובטכניקות הלמידה, על המחויבות של התלמיד ללמידה, האם אנחנו מתמקדים כיצד הוא מתארגן ומסדר את החומר, איך הוא בעבודה קבוצתית, האם הוא יודע לתרום לעבודה קבוצתית, כן או לא, והכי חשוב לטעמי, בשיח שמקיים כל מורה עם ההורים, זה מה הערכים שהילד מביא איתו, כי כולנו כבני אדם צריכים לגדול ולהתפתח, אז גם התלמיד שאנחנו רוצים, שהוא יקבל מאיתנו המורים דוגמה אישית, איזה כבוד, האם הוא נותן כבוד לתלמידים אחרים, האם הוא עוזר, האם הוא משקיע מאמץ, אז הסוגיה הרביעית היא על מה שמים דגש בשיחה, אז גם פה זו סוגיה בפני עצמה שאפשר להרחיב עליה. סוגיה נוספת, אנחנו בסוגיה החמישית, כמה פעמים בשנה צריך לקיים את יום ההורים? אני יכול רק להגיד שאצלנו בבית הספר יש פעם אחת בשנה. בישראל למשל, הייתי בבתי ספר שקיימו גם 4 פעמים בשנה, או פעמיים. זה גם סוגיה, כמה פעמים בשנה אנחנו נותנים מקום ליום ההורים, וזה עוד פעם לצד המטרות וההישגים הנדרשים שאנחנו רוצים להשיג. הסוגיה הבאה זה סוגיה של כמה פעמים, האם אנחנו פותחים את יום ההורים ליום, יומיים, אז אנחנו יכולים להגיד שהסוגיה הזאת היא גם סוגיה מרכזית. אני יכול להגיד גם הניסיון שלי, יש הרבה הורים, אני מניח שאתם מכירים, שעובדים קשה, הורים שלעיתים אינם יכולים לעקוב בצורה שוטפת על התקדמות הילד. יש אוכלוסייה של עולים שהם מהגרים חדשים, עולים חדשים, שלא תמיד יודעים את השפה המקומית, בין אם זה בישראל, עולים חדשים, יכולים לדבר רוסית, או מהגרים, עם דוברי ספרדית, או הורים ישראלים, שצריכים לעבור את כל יום ההורים באנגלית, אז הסוגיה הזאת דנה באיך אנחנו מתמודדים עם הסוגיות האלה בבית הספר, כיצד בית הספר והמורים נערכים להתמודד. אז אני יכול להגיד גם במחקרים, כמו שאמרתי, מודלים שלמים שמקיפים גם את הסוגיה הזאת, אבל בזמן שיש לנו עכשיו, אי אפשר יהיה להרחיב על זה סוגיה שבהחלט צריך לתת על זה את הדעת, לתת לה מענה, בין אם זה בית ספר בכללותו או כמורים, סוגיה חשובה בפני עצמה. והסוגיה השביעית והאחרונה, זה אם דיברנו עד עכשיו על ההורה, על התלמיד, בואו רגע נדבר על המורה. בסוף, כיצד אנחנו יכולים להעצים את המורים דווקא ביום שכזה, ביום ההורים? כיצד אנחנו מצליחים לבנות יום הורים, שבסופו של דבר אנחנו תורמים להעלאת מעמד המורה, כמקצוע, כפרופסיה לכל דבר, עם החשיבות שראויה, כי אנחנו יודעים שמורים עובדים קשה מאוד, מתאמצים מאוד להצלחת התלמידים, אז איך אנחנו מנתבים ואיך אנחנו גורמים ליום הורים להיות מפגש כזה שמחזק את מעמד המורה. אז גם כאן יש תשובות ויש מודלים שונים. לסיום, מה שאני רוצה להגיד שאני ברמה האישית למדתי המון מקיום יום הורים, מההכנה שלו, מההתנהלות של בית הספר, וכיצד בית הספר עזר לי להכין את יום ההורים הראשון שלי, כאן בארצות הברית. אני למדתי הרבה, ומכל מפגש כזה ומכל למידה עם בית הספר, עם ההורים, אני מרגיש שאני גדל ומתפתח ולומד, ואם הצלחתי טיפה לגרום לכם קצת לחשוב, קצת לטעות, קצת להרהר במושג הזה שנקרא יום הורים, אז דיינו, ואני אשמח שגם תגיבו, גם תשתפו את הסרטון, וגם תזמינו אנשים, מורים, מורות, הורים נוספים, לדף שאני אשים גם את הלינק שלו בתגובה למטה. ואם הייתם רוצים לשמוע עוד הרצאות, או עוד נושאים לשיחה, בין אם זה למנהלים, למנהלות, חדרי מורים, אתם מוזמנים ליצור קשר, ואני אשמח לשתף בידע ובנושאים אחרים, אז תשלחו הודעה פרטית ואני אשמח. אז זה היה הדיון בנושא קיום יום הורים, כיצד ניתן לעשות אותו אחרת,
כיצד ניתן לעשות אותו שונה, להעלות יותר דילמות ושאלות, אני יודע שלא תמיד יש תשובות ולא נתתי, ואת זה נשאיר לפעמים הבאות. אז תודה רבה לכם, לילה טוב לכם בישראל, והמשך יום טוב כאן בבוסטון. שלום לכולם, אני מבטיח להישאר עוד כמה דקות, לענות על תשובות, אם אתם תרשמו עכשיו בתגובות שאלות שתרצו, אז אני עכשיו אשאר לעוד כמה דקות לענות על שאלות. אז בינתיים, תודה רבה לכם על ההקשבה ועל ההשתתפות, ולהתראות בסרטון הבא. להתראות בינתיים. אז אני רואה שיש הרבה כבר תגובות ושאלות, וחלקם שלחו גם בפרטי, אז אני אענה לכולם, ושוב אני אגיד תודה רבה לכל מי שהצטרף, מי שצפה, ושיהיה לכם לילה טוב בישראל, והמשך יום מקסים כאן בבוסטון. אז להתראות לכולם, ונתראה בסרטון הבא. ביי ביי.